נכנס עכשיו לבית המשפט. תראה, זה, אצלי זה באמת מחולק לשני חלקים. מצד אחד זה באמת יום שחור. יום שחור לדמוקרטיה הישראלית, יום שחור לאמון הציבור במערכת המשפט, ובכלל העובדה שאנחנו יודעים שיש כאן ריבון, והוא לא מקבל את הזכות שלו להסתם את הדמוקרטיה שלו. מצד שני, אתה רואה את הליכודניקים, איזה שמחה, איזה עתיקות, איזה אמונה, ואני חושבת, אתה יודע, אני מאמינה בבורא עולם, זאת אני. אני מאמינה שהכל קורה מלמעלה. זה הגיע כדי לאחד אותנו, זה הגיע כדי לפתוח לנו את העיניים בהבנה מאוד משמעותית שככה אי אפשר להמשיך. מערכת המשפט לא יכולה להמשיך לקבוע מה יהיה כאן ומה לא. אנחנו אומרים את זה כמה שנים שככה אי אפשר להמשיך. הם ממשיכים, הם לא זזים. אני שואל אותך בכנות, מה היא נפקא מינה? האם הוא הולך להיכנס לכלא? מה? מי שאל? זה הייתה בדיחה. מה היא נפקא מינה? תגיד לה כבר יום הולדת שמח, אתה אביא אותו מזל. אה, באמת? יום הולדת שמח? מתי נולדת? בשלישי למאי. באמת? אה, אשתי בשני למאי. איזה יופי. זה שידור. בוא נעבור לשידור. מאי, אנחנו כל הזמן אומרים נעצור אותם, נעצור אותם. נתניהו הולך להיכנס לכלא? חד משמעית, אני תראה. חד משמעית כן? חד משמעית לא. אם זה, תקשיב, חד משמעית לא, מכיוון שאני מאמינה בכל רמה חבריי ושעשה גילאי שהתיקים האלה יקרסו כמו מגדל קלפים, אבל, וזה אבל גדול, אנחנו עדים כאן לרחשים פוליטיים, תקשורתיים, שפועלים בכל הכוח, זה הזמן שלהם, הם מבינים שזה נאו או נבר. את לא מרגישה שזה, את לא מרגישה שזה סוף עידן נתניהו? חד משמעית, ממש לא, רגע, חבר'ה, תראו לי רגע את המשפט. אתם מדברים פה עם מישהי שהיא למודת צלקות וכאב ממערכת המשפט. 10 שנים שאני נאבקת, ואני יודעת טוב מאוד מה זה שמערכת המשפט היא מגויסת, ולא רוצה לתת לאור. אתם יודעים, אור השמש מחדה, אבל הוא לא חודר, הוא לא חודר לתוך המאורות הסגורות האלה, שהן מאוד מאוד מגבלות, ולכן העם יוצא החוצה. ואני מאוד מאוד מקווה, מאוד מקווה, שמערכת המשפט תבין הפעם היא לא יכולה יותר לעשות מה שהיא רוצה, והיא באמת תלך לפי הדין הצדק. את יודעת מה חסר לי פה? אני רואה אותך. איפה חברי הכנסת של הליכוד? קודם כל הרבה בדרך, הרבה מגיעים. ראש הממשלה יגיעו ומגיעים. יגיעו גם שרים וגם חברי כנסת. יש פה תמיכה, יש פה המון המון תומכים שהגיעו ומפגינים. לי גם היה קשה לעבור, אבל אני קופצת מעל גדרות. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, ומה הציבור שומע אותם. שואלים אותי בכל השארתי, אתם יודעים, ערוצי התקשורת חוץ מערוץ 20. מה, אין לך אמון במערכת משפט? איך את אומרת שאין לך אמון במערכת המשפט? אני רוצה להגיד משהו. לי יש אמון קודם כל בראש הממשלה. יש לי אמון ב-59 מנדטים שאמרו שאין להם אמון במערכת המשפט. יש לי אמון בכלת פרס ישראל רות גביזון, שאמרה שראש הממשלה לא יזכה להליך הוגן. תזכרו את זה. והשאלה היא האם נקבל את פסק הדין. בוא נקבל שלא נצטרך להגיע למצב שבו ישראל השנייה, שאמורה להיות קבילה לחלוטין לישראל הראשונה, לא תרגיש שממשיכים להדיר אותה. אז אולי זו הייתה טעות ללכת לממשלה הזאת, ושר משפטים שמאלנית. העם בחר. תאמין לי, זו לא ממשלת החלומות שלי, ריקי, ממש לא. מי כמוני יודע, רציתי פה ממשלת ימין עם גוש ימין. אבל העם רצה אחדות. ראש הממשלה נתן להם את מה שהם ביקשו, ולכן זה מה שקורה. אני מאוד מקווה, מאוד מקווה שתהיה פה באמת שותפות אמיתית, ולא שותפות חד צדדית שמנסה לקדם את הקרונה. מאי גולן, חברת הכנסת, תודה שדיברת איתנו. לא תצעד לבד. בוא נדבר עוד קצת עם אנשים. מלך